שלום וברכה, שנה טובה וכתיבה וחתימה טובה. אחד הקטעים המיוחדים שאנחנו אומרים בתפילה כאן בישיבת הר עציון במשך עשרות שנים, הוא קטע שברוב הקהילות לא נוהגים לומר אותו, הוא אחד מן הפיוטים שמופיע בחלק מהמחזורים, בעיקר מחזורים שנים כמו מחזור אבא, הוא מופיע בגוף הטקסט. ובחלק מהם כמו ברינת ישראל הוא מופיע בסוף, יש חלקה מיוחדת של הפיוטים. זה פיוט שלמעשה חוזר בשתי וריאציות, האחת בשחרית ואחת במוסף, אנחנו בישיבה אומרים ושרים אותו פעמיים. הרעיון של הפיוט הזה בשחרית הוא נקרא אשר אומץ תהילתך ובמוסף הוא נקרא אשר אימתך שהוא בנוי בצורה כזאת של שני בתים הבית הראשון מדבר על גדלותם של המלאכים שאשר אומץ תהילתך או אשר אימתך אם נקרא את הבית הראשון מהפיוט אשר אימתך באראלי אומן, באבירי אומץ, בבלולי קרח, בבדודי קרח ובדודי קדח ומוראך עליהם אבל אבית התהילה מגלומי גוש, מגרי גיא, מדלולי פועל, מדלי מעש והיא תהילתך. כלומר, אמנם אימתו של הקדוש ברוך הוא ניכרת במלאכים, ביצירות הנוראות האלה של המלאכים, אבל בפועל הקדוש ברוך הוא רצה שמי שיהלל אותו הם דווקא דלולי פועל ודלי מעש וחסרי שכל וחורשי רשע וכתומי שמץ ולכודי פח ולאוני מר והיא תהילתך, ודווקא התהילה של הקדוש ברוך הוא היא בכך שבני אדם בשר ודם עם כל חוש, חולשותיהם ויצריהם הרעים בסופו של דבר הם אלו שמהללים אותו והעובדה שאנחנו מוסיפים את שני הקטעים האלה בתפילה היא חלק מתורתו והגותו של הרב עמיטל זכר צדיק לברכה כשבאמת מורנו היה מדגיש בכל עת את היותו של האדם הדם את היותה של הארץ שניתנה לבני אדם ולכן גדולתו של הקדוש ברוך הוא היא לא בזה שמלאכים מהללים אותו הרב עמיטל היה מצטט הרבה פעמים את האמרה המפורסמת של הרב מקוץ של אנשי קודש תהיו לי מלאכים יש לי מספיק אבל אני רוצה שאתם תהיו אנשי קודש אנשים עם היצרים עם החולשות עם הלבטים ובכל זאת תהיו אנשי קודש ואני חושב שבגלל זה הרב עמיטל בחר להגיד את שני הפיוטים האלה בחלק, כחלק מהתפילה של הישיבה, להדגיש את הנקודה הזאת של עם כל קטנות האדם, הקדוש ברוך הוא מכיר בקטנות האדם, לא שואף ממנו להיות מלאך, לא מבקש ממנו להיות מלאך, אלא מבקש ממנו להיות מה אה, שהוא יכול כאדם, וזה תהילתו של הקדוש ברוך הוא. כל זה ידעתי עד אה, לפני כמה שנים, אחרי עשרות שנים שזכיתי להתפלל בישיבה מדי שנה ביום כיפור. אבל לפני כמה שנים יצא לאור ספר זיכרונותיו של רב מוישה ברין, אביו של הרב שלמה ברין וכשקראתי את הספר הזה שמאוד היה מעניין כשלעצמו נתקלתי לפתע בדבר שפשוט הדהים אותי. רב מוישה ברין סיפר שכשהוא הגיע לישיבה כמחותנו של הרב עמיטל בפעם הראשונה הוא שמע את איך הרב עמיטל שר את הניגון הזה והוא מאוד מאוד התפעל. הניגון שהרב עמיטל שר לאשר אימתיך זה הולך כך: בהרא ליומן, באבירי אומץ, בבלולי קרח, בבדודי קדח, ומורעך עליהם והנה מתברר שהניגון הזה לא היה ניגון מקרי שהרב עמיטל בחר בו אלא כפי שמושה ברין סיפר ומופיע בספר זה חלק משיר ביידיש שמילותיו ביידיש הם כאלה דמא מאות גיסן ניסה להיכפרייסן אני לא אמשיך כי היידיש שלי לא משהו אבל אני אקרא את התרגום השיר אמא אמרה לנו לקטוף אגוזים, אך אבוי ענפי העץ גבוהים כל כך והילדים נמוכים כל כך ולכן להשיג את הפרי הם לא יכולים. השיר הזה שהתברר שהיה באמת שיר ששרו אותו בפולין של תחילת המאה העשרים לפני השואה, שיר שהיה מקובל כמין שיר מוסר כזה שהעץ גבוה מדי ואנחנו לא יכולים זה שיר שבאמת ביטא את קטנות האדם והנה הרב עמיטל לקח את השיר הזה על הילדים שלא יכולים להגיע לאגוזים וחיבר את זה לאשר אומץ תהילתך שמראה, נכון, האדם לא יכול להגיע להיות מלאך אבל היא תהילתך דווקא מכוח זה הקדוש ברוך הוא יכול לקבל את התהילה מזה שאנשים שאינם מושלמים עם כל החולשות שלהם הם אלה שמהללים את הקדוש ברוך הוא המוטו הזה שהרב עמיטל שזר אותו לאורך כל השנה הוא חלק מהתפילות של יום הכיפורים מבחינתי אולי אחד הקטעים המרגשים אותי ביותר הוא גם מתחבר לאהבה של הרב עמיטל לכתר של מלאכים המוני מעלה עם יממך ישראל קבוצי מטה שקולו של הרב עמיטל היה נשנק תמיד בקטע הזה החיבור בין המוני מעלה וקבוצי מטה ויחד כולם כאחד, לך ישלשו, זה מוטיב שמאוד מחזק בתפילות יום הכיפורים. אנחנו לא אמורים להיות מושלמים, יש לנו חולשות, יש לנו קשיים, ודווקא מתוך האנושיות שלנו, הקדוש ברוך הוא, שמכיר בה, מבקש מאיתנו לעשות את מה שאנחנו יכולים כבני אדם, לא יותר מזה, אבל גם לא פחות מזה, והמסר הזה היה בו משהו שמאוד מאוד מחזק. ואני מבקש לשתף אותו איתכם לקראת הימים הנוראים, גמר חתימה טובה לכולם.